קראת לי? כן. מה קרה? אוי אוי אוי. תביא לי דוקטור. אוי אוי אוי, צריך לשחרר את החבר הזה. צריך לשחרר אותו דחוף. כן. איך תחות? איך, תפוס לו חזק שוני? נראה לי שכן. אה? נראה לי שכן. יו, טוב, אני אביא את הפלייר ונשחרר אותו, בסדר? כן. ושון, באנו לדוג דגים עותק. לא צריך. יאללה, ביי.